שבוע טוב לכם מאצטדיון ה-י"א והערב דו-קרב במגומות שונות לחלוטין. מצד אחד של הזירה, מועדון ספורט אשדוד אחרי שני ניצחונות רצופים ותחושה שהנה היא מצליחה לממש את הפוטנציאל שלה. מן העבר השני זו קריית שמונה שבשבוע שעבר הפסידה לראשונה תחת ניר ברקוביץ' ומעוררת תחושה שההתעוררות שלה נעצרת. איזו מגמה תימשך, מי תחייך ולאן זה ילך, כל התשובות מיד. ליגת 1-0 מחזור 20, אשדוד מארחת את קריית שמונה. כנען מול נועם כהן, תראו איך הוא שומר על הכדור, תראו אותו, ועכשיו יש פנדל חד משמעית. חמודי כנען מוכשל, זה נראה ממבט ראשון כמו פנדל קל, ושטייף הסמוך שורק. תשמע, לך תדע אם לעבודה הפסיכולוגית שעשה לברן בן שמעון לפני רגע אין כאן השפעה, אבל ממבט ראשון זה נראה כמו פנדל. האם יש שם מגע? יש או שולח שם? מהזווית הזאת זה נראה... אין שום מגע. הזווית הראשונה נראה ש... אין שום מגע, כלום לא. ממש לא, תסתכל, הוא לא נוגע לו. לא פה, לא עורך לו, לא כלום. תשמע, הוא נופל יפה מאוד, הוא נופל, אבל זה לא פנדל. נכון. ועכשיו, הפנדל יבוטל. כמובן, החלטה נכונה בסופו של דבר, ובדיוק בשביל זה יש ור. אני אומר לך שלמה, ממבט ראשון אני יכול להבין את שטייף. אני אמרתי ישר שזה לא. לא, לא, ישר שראינו את ההילוך החוזר, שלמה. ישר שראינו את ההילוך החוזר. אני יכול להבין את השריקה הראשונית של שטייף, אבל בדיוק בשביל זה יש ור. והנה נועם כהן לשקר, בראון מבקש את הכדור. זה הולך לנועם כהן, שיחפש את שבירו. שבירו מצליח להגיע, ושבירו מבקיע! לא, יש עבירה. עבירה על שחף. עבירה על שחף. שטייף שורק באיחור. באיחור. עכשיו, הוא שורק באיחור. לא, גול חוקי לגמרי. אני לא יודע למה הוא פסד את זה. זה נראה לי גול חוקי לגמרי. זה נראה לי גול חוקי לגמרי. הנה הכנסת הכדור, אין נבדל כמובן. ועכשיו... שום דבר, פשוט כלום, לא יאמן באיזו קלות נגזל כאן שער, אולי מהזווית הזאת. כלום, התחזות של אלעד שחף, לא יאמן, לא יאמן באיזו קלות. אולי עם היד הימנית, היד הימנית למעלה על הכתף, היד הימנית טיפה. וואו, זה... אבל זאת לא... עבר אמור להתערב בסיטואציה כזאת, ועבר פוגע כאן בקריית שמונה. הנה שחף נותן לבריון, סבג לידו, סבג מקבל, סבג לא מצליח להבקיע. איזה מצב נהדר לאשדוד, התקפה מפוארת באיכותה, רק הסיומת. כן, אבל סבג מעמדה של קשר אחורי, שהוא משחק את הבן אדם האחרון במרכז המגרש, הוא מצליח לחדור לתוך הרחבת ה-16 ולהכניס את הכדור הזה לרשת, כי הוא היה בתוך הרחבה. בואו נראה רגע את לוגסי עכשיו דוהר קדימה. הנה פעולה ראשונה שלו, מכניס את זה לשקר. זה המצב הטוב ביותר של קריית שמונה, וג'רפי מצליח לעצור את הניסיון הזה. החמצה גדולה של שקר, בועט את הכדור על ג'רפי. אבל כדור מצוין של לוגסי, הוא הכניס את הכדור נהדר. הנה עוד ניסיון של קריית שמונה, והנגיחה הולכת גבוה. רואי כעת, 6 מטר מהשאר, והנה קריית שמונה דוהרת עם שבירו שמנסה להכניס את שקר וגם מצליח! אוי, אוי. כמעט שקר! אבל הכדור הולך החוצה, מתפרצת שמתחילה בכנראה אווירה שם על זסנו. שבירו את שקר, קרובים קרובים, לא מספיק. סבא, כדור מעולה לבריון שמכניס נפלא למוגיז! ברקוס במקום. תשמע, ראינו פה 3 מסירות נהדרות. קנן לסבג, סבג לבריון, בריון למוגיז. הסיומת לא מספיק טובה, אבל הייתה כאן התקפה אשדודית לתפארת. אוי, איזו השארת כדור מעולה של סמואל ברון, ועכשיו שקר צריך לעשות 1-0. איזו החמצה. שקר ספק בועט, ספק מוסר, בכל מקרה לא מסירה ולא בעיטה, ושבירו מפספס. המצב הטוב ביותר של קריית שמונה במחצית הראשונה. תראו את הכנסת הכדור הזו של בראון, את הבור הזה בהגנה של אשדוד. בכל מקרה, אם שבירו הנוגע בכדור היה אופסייד לדעתי, אבל מהלך נהדר. תן את זה הצידה לזסנו. זה נראה עכשיו של אשדוד, בריון לידו, בריון מקבל, בריון בתוך הרחבה, בריון מעביר לשמאל, ובריון נבלם אצל ברקוס. מצב מעולה לאשדוד.
זו התקפה נהדרת, איזה יציאה של... שזה סנו. יותר מזה, יותר מזה, השופט וצוות עבר גזלו מקירת שמונה שער אוכל. והנה שקר יבקיע! שקר מבקיע! אל תתעסק איתנו, שלמה. ידעתי, שתדבר, למה אמרתי? כי כשתמיד שאני אומר משהו קורה ההפך, אז זה אמרתי את זה. שקר מעלה את קריית שמונה ליתרון, דווקא ברגעים שהקבוצה של ברקוביץ' לא איתנו, דווקא בדקות מומנטום של אשדוד, קריית שמונה היא זו שעולה ליתרון. מוחמד שקר שהחמיץ פעמיים ממצבים קורצים, הפעם עושה את זה כמו שצריך, ושימו לב לבישול הנהדר של שפירו ולסיומת. ועכשיו, בחר, מרלון פנוי לגמרי, ומרלון נבלם! האם שפירו יצליח לעשות השני של קריית שמונה? המומנטום פג, איזו החמצה של מרלון, איזה פספוס של קריית שמונה, שאם לא תנצח כאן את המשחק, תחזור אל הדקה ה-76, ותתפוס את הראש על הנאיביות והרקות, החמצת ענק של מרלון. בשבוע שעבר נגיד שקריית שמונה ספגה, בדקה האחרונה של תוספת הזמן מול הפועל חיפה. היא רגילה לסיטואציות האלה, ועכשיו חמודי קנה, נבלם אצל חמשי, ושחף פנימה! שבוע שני ברציפות! שקריית שמונה סופגת בתוספת הזמן, ואלעד שחף עושה כאן אחת אחת. או, כמה שזה אכזרי מבחינת קריית שמונה. יהיה מי שיגיד קרמה, כשמנסים לבזבז כל כך הרבה זמן, אז מקבלים את המגיע. איזה שברון לב מבחינת קריית שמונה. והנה שריקת הסיום. יופי של כדורגל היה לנו כאן, הכי דרמטי שיש, שברון לב מבחינת קריית שמונה, אבל זה הכדורגל, אחת אחת כאן בסיום, במשחק שאפשר להגיד היה ראוי כאן לשוויון, אבל קריית שמונה כבר הוליכה עד הדקה 93, ואז הגיע שחף ועשה כאן את השוויון.